רוצים עוד כבר. לגבי מה שהעיר חכם שמעון כהן, לגבי המנהג שרבי חדוף סבן כתב, שאם עלו שבעה, אפילו שעלו שבעה יותר משבעה עולים בספר הראשון, לא אומרים קדיש. אני לא אוכל את השמות, אבל זה מחלוקת בין חכמי ג'רבה. מחלוקת בין חכמי ג'רבה, שלוש דעות יש. אז אני אומר, יש מחלוקת בין חכמי ג'רבה, וההכרעה בזה כתב ראש הישיבה באור תורה, וגם בבית נאמן דיבר על זה באריכות, שהמסקנה כמו הרב עובדיה ככה סוברים כמעט רוב חכמי ג'רבה. אחרי שנגמר שבעה עולים, אמרו קדיש. צריך לראות, לא זוכר בגלל זה בית נאמן, אבל אני אמצא, אני אראה לכם את זה בלי נדר. אבל מי שרואה חכמי ג'רבה, סוברים כמו הכרעת הרב עובדיה. לא חכמי ג'רבה בארץ. או בג'רבה, היה ביניהם מחלוקת בין החכמי הקדמונים בנושא הזה. ולגבי כהן אחר כהן, שעולים, כנראה בג'רבה העלו על פי מה שכתב מרן שם, הרב גרסיפיון, בעצם שהוא יודבר, כשיש רובה כהנים, אם אין להם ישראלים כדי סיפוקם, מעלים כהן אחר כהן, ואומרים, אבל מי שהוא כהן. ואומרים, אבל מי שהוא כהן. אז כנראה מנהג מג'רמה בא לפה, אפילו שיש הרבה ישראלים. ובתוניס אמרו, אבל מי שהוא כהן. גם פה. מורה דוד, זכרו לברכה, כשהיה בר מצווה או משהו, תמיד הוא היה אומר, אבל מי שהוא כהן. כנראה זה הסיבה, בגלל מג'רמה היה הרבה כהן. אם יש ישראלי או שתיים, וכולם כהנים, מה איך אתה... לכן אמרתי. אבל לא באנו לדבר הלכה עכשיו, שאמרתם שיעורי הלכה על פי חכמים מפורסמים, אז אני אומר קצת דברי הגדה. אחד שלא מפורסם. אמר דברי הגדה. יש ידוע בחג הסוכות, מצווה לשמוח בו יותר משאר החגים. בכל החגים כתוב ושמחת לחגיך. חג הסוכות כתוב, ושמחתם לפני השם אלוהיכם. ועוד פעם שלוש שמחה, שלוש פעמים שמחה כתוב בחג הסוכות. והשאלה נשאלת, מה נשתנה חג הסוכות משאר הרגלים? בשביל להבין את זה, נקדים שאלה מפורסמת, שאלות כבר נתון. מדוע חג הסוכות נקבע אחרי יום הכיפורים? חג הסוכות היה צריך להיקבע בניסן. בניסן זה יותר זמן, יותר נעים, לעשות את הסוכה, האביב, לא חם, לא קר, עושים את זה בתחילת הסתיו, או קר, או חם. לכאורה מתאים לדבר לעשות סוכות בפסח. ועוד, הרי מה כתוב? אם הסוכות ישבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. מתי שהשם הוציא את אבותינו ממצרים, הוציאו אותם בסוכות. אבל מתי הוציא אותנו? בתשרי? הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל בניסן. הסוכות מתאים יותר בניסן. אז אומר הטור, נכון שעם ישראל יצאו בניסן. ונכון שניסן זה היותר מתאים, יותר נחמד לשם בסוכה. אבל דווקא בגלל שיותר נחמד ונעים לשם בסוכה בניסן, הקדוש ברוך הוא אמר, סוכות ויהיה בתשרי. למה? אם היו עושים סוכה בניסן, זה לא היה ניכר שאנחנו עושים סוכה בשביל המצווה. זה היה בגלל שכיף, זה נעים, אוויר טוב. תראה מה זה, בבית זה יותר גרוע. הסוכה זה יותר נעים. אבל ברגע שאנחנו עושים את הסוכה בתשרי, פעם חם, פעם קר, פעם גשם. או למה עושים את הסוכה? בגלל המצווה שבדבר. ככה אומר רבינו יעקב על הטורים. הגאון מווילנה אמר דבר נפלא מאוד. אומר, באמת הם צריכים לעשות את הסוכה בניסן. אבל עם ישראל חטאו בחטא העגל. עד שקיבלו את התורה, אחרי זה קיבלו את התורה, חטאו בחטא העגל. אחר כך משה רבנו עלה למרום שלוש פעמים ארבעים יום, ביום הכיפורים, ויאמר השם, סלחתי כדבריך. אחר כך, מיד למחרת יום הכיפורים, אספו את התרומות למשכן, הביאו בבוקר, ומיד אחר כך,
עושים את הסוכות, חלק שנקיים מהארון, לכן נקרא סוכות לתשרי, לא עשו אותו לפני. אבל יש עוד תשובה, והרב ברוך הוא זה נגע בזה קצת, מבין השיטין למעלה. התשובה, הסיבה שעושים סוכות אחרי יום הכיפורים, בגלל שהקדוש ברוך הוא, מאהבתו לעם ישראל, רצה להמיר להם את העונש מיתה ועונש גלות. רק כתוב, גלות מכפרת עוון. אז יש עוונות חלילה שלא נמחלו ביום הכיפורים. אז ברגע שאדם עושה גלות, מתחבר לו. לכן הקדוש ברוך הוא ברחמיו הגדולים באותו אותנו, ואתם לא צריכים לנסוע לאפריקה, לג'ונגלים, לעשות שם גלות. אתה יוצא מהבית הסוכה, זה הגלות, זה כבר מספיק. לכן סוכות זה אחרי יום הכיפורי. אבל לא רק זה. גם הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו צידה לדרך איך להישמר ולהתרחק מהעבר. ברוך השם, היה לנו ראש החודש שלו, סליחו, ראש השנה, עשה את זה בתשובה, יום הכיפורים, התנקנו מהעוונות ברוך השם. אבל חלילה שלא ילך ויחזור. נתן לנו הקדוש ברוך הוא צידה לדרך איך להתגבר על העוון. מה זה הדרך? לעשות סוכות. איך עשיית הסוכה מלמד את האדם להתרחק מהעבר? מה התורה אמרה? צא מדירת קבע ולך לדירת ארעי. תלך לדירת ארעי. סוכה זה דירת ארעי. פירוש הדברים. שנחשוב שהעולם הזה ארעי. למעלה עולם האמת, זה עולם הנצח. זה עולם הקבוע. פה זה עולם ארעי. ברגע שאדם יודע שזה עולם ארעי, ממנו הוא כבר משקיע פחות בעולם הזה ומשקיע יותר בעולם הקבע. אדם שהוא שוכר דירה, גם אם נשמרים דברים או עניינים שהוא צריך לקנות אותם דחוף, אומר מה ירד השם, נגיע למנוחה ולנחלה, נגיע לדירה שלנו, נשקיע בה, נקנה כל מה שצריך, אבל בדירה שלי. אבל אם זה לא דירה שלי, למה אני אשקיע? למה אני עכשיו אקנה? אז אותו דבר, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו, צא מדירת קבע לדירת ארעי, העולם הזה זה העולם ארעי. אל תשקיע בו הרבה, תשקיע בעולם הנצח. ולכן, סוכות בא אחרי יום כיפור. ועפי זה נביא גם כן, למה שגם שמחה לה, וצריכים לשמוח גם כן בחליפים. כשאדם מבין שהעולם הזה ארעי, ממנה הוא שמח יותר, למה? כי הרבה פעמים עברו על האדם כל מיני דברים, כל מיני עניינים. אבל אם חלילה האדם מבין שזה דבר קבוע, האדם היה מצטער מאוד, לוקח ללב. אבל ברגע שאדם יודע שזה ארעי, אז הוא לא לוקח כל כך ללב. אומרים בערבית, לילה וחדת תתעדה, לילה אחת עוררת. מה צריך לחפש ולסדר את העניינים, ופה לקחת מכאן. תעביר את הדברים. אדם שהוא הולך לטיול, נוסע, או נוסע לעבודה שלו לחוץ לארץ, הוא לא מתפנק הרבה בדרך. חסר זה, חסר זה, לא נורא, ירד השם, שנגיע למנוחה ונחלה, זה בסדר. עכשיו אני עובד, עכשיו אני הולך בדרך. ממילא, גם אם חסרים לאדם דברים חלילה, הוא נשאר שמח. למה? זה דבר ארעי, זה לא דבר קבוע. ממילא אדם זוכה לשמחה, ידוע סיפור על חפץ חיים, סיפור מפורסם, שפעם בא אליו עשיר גדול מאמריקה, לאירופה, לרוסיה, לרדין, שם היה רבי ישראל מעיר הקורא מרדין, בעל חפץ חיים. הוא נכנס אליו, היה גדול הדור חפץ חיים, הוא רואה בית ישן, פשוט. אמר לו, הרב, זה הבית של כבודו? אמר, כן, זה הבית שלי. אמר לו, הרב, זה הבית. אמרו, גם בהתחלה לחפץ חיים, לא היה לו רצפה, כמו בתים בג'רבה. היה חול ברצפה, לא היה אפילו בטון. רק בשנים שלו האחרונות, עשו לו זה ככה, רצפה בבית, אבל היה לו חול בבית. אמרו, זה הבית של כבודו, אמרו לו, כן. אמרו לו, איך יכול להיות? אמרו לו, חפץ חיים, אני רוצה לשאול אותך, איך הגעת לפה? אמרו לו, הגעתי ברכבת. ואז הרכבות מרוסיה היו טרנטה ככה, משנות אנטיוכוס, העתיקות ונוסעים. אמרו לו, איך היה ברכבת?
על מה ישבת? על מה ישבת? מה, יש איזה ספסל ככה מעץ, ככה חצי שבור, ישנתי עליו, אמרתי לו, שנשבר לי הגב בגללו, אבל היה קשה. אמרו, למה? איך יכול להיות? עשיר כמוך מסתפק בספסל, שבור? לא כבוד הרב, זה היה בדרך. זה לא היה בדרך, לא מתפלקים. כבודו יבוא לבית שלי, יראה איזה ספות, מאור צבי, איזה ריבוד, איזה יופי, איזה פאר, איזה ידם. אמר לו, חבר חיים, גם פה זה לא הבית שלי, פה זה אני בדרך. הבית שלי, הקבוע, זה למעלה. שבדרך לא מתפלגים, לכן אין להם מה להצטער אם חסרים דברים. זה התורה לימדה אותנו עכשיו, שתבין שהעולם הזה עליי. ממילא אין על מה להצטער, הכל עובר, הכל חולף. ולכן ממילא אדם יהיה שמח. ורבי יצחק אברבנאל כתב דבר נפלא מאוד. זה סגולה. עם ישראל אוהב סגולות. כתוב, הייתם לי, עם סגולה. חפשים סגולות, כל הזמן, ועוד סגולה, ועוד סגולה. לפעמים שוכחים, שבוא נעשה מה שצריך, אבל אוהבים סגולות. אומר רבי יצחק אברבנאל, סגולה לאדם שיהיה שמח במשך כל השנה. מה הסגולה? אומר, זה מקרא מפורש בתורה. אומר הכתוב, אומר, ושמחת בחגיך והיית שמח. חסוך של האסטר להגיד, ושמחת בחגיך. מה אתה אומר כשעוד פעם היית שמח? אם שמחת, אז מה, אני שמח, למה לחזור עוד פעם? אומר רבי יצחק אברבנאל, סוף הראשונים. ותחילת האחרונים, אומר דבר נפלא מאוד, אם אתה תקיים ושמחת בחגיך, אני מבטיח לך שכל השנה והיית אך שמח. אם אתה תהיה שמח בחג הסוכות, כל השנה תהיה אך שמח. למה? אתה מרגיש שאתה הכל פה עריי, אתה שמח במה שהשם נותן לך. אז ממילא כל השנה אדם יהיה שמח. ובאמת, אם אדם מבין שלא יראו לנו עוזב סתם, העולם הזה זה יראי, וצריך להשקיע בדבר הנצח, אז ודאי. יש הרבה דברים חשובים בעולם הזה. אבל עם כל החשיבות שלהם, הם אמצעי. הם לא התכלית. תכלית, אמצעי להגיע לתכלית הגדולה, לעשות תחת רוח לבורא העולם. להגיע למקום הטוב ביותר שבורא העולם רוצה שנגיע אליו. וכמו שידוע הסיפור, סיפרתי אותו פעם, לשנים, אבל אפשר שלא כולם שמעו אותו, ואם שמעו אפשר שלא זוכרים. ויהיה אם שמעו, חכם שומע פעמיים. המצווה מחזק, בגלל הסיבות האלה, נחזור על הסיפור הזה עוד הפעם. רבי יצחק אלחנן, לא יצחק אלחנן, רבי אלחנן וסרמן, הוא היה תלמיד של חפץ חיים, היה ראש ישיבה בברנוביץ'. הוא נהרג בשואה, השם ייקום דמו. בזמן שפרצה השואה, הוא היה באמריקה, נאסף כסף לישיבה שלו. ואז הוא שמע שפרצה השואה, הוא חזר, הוא עוד הרב מדרוס. כולם רוצים לברוח, אתה חוזר בחזרה. אמר להם, איך אני יכול להשאיר את העדה שלי לבד? מי הייתם ביחד בתקופה הקשה הזאת? יכול להיות סכנה, אבל אני בתור מנהיג חייב להיות עם העדה שלי בתקופה הקשה הזאת. ונהרג על קידוש השם. אבל בפעם הראשונה שהוא הלך לאמריקה, אמרו לו, כבוד הרב, יש באמריקה, גדל כסף על העצים. כדאי לך, לך לשם, לעשות כזה בשביל הישיבה שלך, תצליח. ואז לא נוסעים לאמריקה, נוסעים באוניות, מפליגים, בספינות. הגיע לאמריקה, ישב שם החודש, ולא מצא כלום, בקושי אסף כמה דולר. והנה הגיע לבית כנסת, הרב את הכנסת באוטו, פנים קצת עצורות, אמר לו, רבי חנן, למה נפלו פניך היום? למה אתה עצור? אמר לו, תראה, עזבתי את הישיבה, חודש עזבתי את הישיבה, הקהילה. בקושי כמה דולרים, אפילו כסף לחזור בחזרה, אין לי. אז מה אני עושה, אני לא יודע. אמרו, כבוד הרב, יש לי עצה בשבילך. יש יהודי, עשיר גדול באמריקה. יש לו מפעל למעילים עם מאות פועלים. אם תיכנס אליו ללב שלו, הוא מסדר לך את הישיבה. אמר לו, יפה מאוד, תן לי את הטלפון. אמר לו, כבוד הרב, אבל זה לא, זו בשורה טובה, יש לי איתה גם קושי. אמר לו, מה הקושי? אמר לו, העשיר הזה, כמה שהוא עשיר, הוא קומסר עוד יותר.
שקל לא נותן לי צדקה. ולא רק זה, בקהילה משלמים דמי חבר. מעולם משלמים דמי חבר. לא מגיע לבית הכנסת. מתי הוא מגיע לבית הכנסת? ביום כיפור. מיום כיפור ליום כיפור. אמר לו, אמיר חנות, מה אתה שולח אותי אליו? קם צד. דמי חבר של הקהילה לא משלם. מגיע לבית כיפור לבית כנסת. אני אלך אליו? למה הוא ייתן לי? אמר לו, כבוד הרב, אתה יודע למה יש לך סיכוי? למה כשהייתי עם ילדים בגן, הוא למד איתך בגן. הוא אומר, למדתי בגן, מה השם שלו? אמר לו, פיליפ, תראו לו היום. פיליפ, אני לא זוכר שלא הייתי אחד פיליפ, שהאמריקאי. אמר לו, קראו לו פנחס שהוא היה ילד. והוא למד איתך בגן, פנחס, אני זוכר אותו. אמר לו, כבוד הרב, תעשה את הרזה. אולי תצליח להיכנס אליו. אמר לו, טוב, אני אלך אליו. רבי יצחק אלנבסי אמר, קח את הטלפון, מתקשר, לא עונים, כמה ימים המזכירה עלתה, אמר, שלום, בעל הבית ניסה, כן, מה אתה רוצה? נדבר איתו. טוב, יביא לנו את בעל הבית, שואל פיליפ, מה שלומך? אמר, מי כבודו? אמר, מדבר אל חנן, איזה חנן? אמר, אל חנן עושה אמן, שהייתי איתך ביחד בגן, אמר, חנן, אתה נמצא פה, תבוא אליי למפעל, תבוא. לקח מונית, הגיע לנו מפעל, הוא נכנס אליו, יושבים מחליפים חוויות, איך היה שהיו עוד באגן, אבא של פיליפ הזה היה מוכר דגים שם, ברוסיה, הוא היה לומד, זה היה מצאת המחכה, זה יצא ביזנסמן גדול. מחליפים חוויות, אחרי 3 שעות של סיפורים, אמר לו באותו עשיר, להביא לך לבסר, אמר לו רבי חלב, למה הגעת לפה, לאמריקה? אמר לו, רק במושלם הגעתי לאמריקה. אמר לו, הגעתי לאמריקה, אתה רואה את המעיל שלי, יש לי פה כמה כפתורים רופפים, ושמעתי עליך שיש לך מפעל למעילים. אמרתי, אני אבוא אליך בשביל שהפועלים שלך יתפרו לי את הכפתורים למעיל. אמר לו, כבוד הרב, אני לא יודעת שאתה, יש לך חושב שהוא אומר, מפותח גם כן. באת מניו יורק אליי בשביל כפתורים? אמרו לו, התבלבלת לא בניו יורק, באתי מרוסיה בשביל הכפתורים שכתבו לי במפעל שלך. הוא התחיל לצחוק, אמרו לו, כבוד הרב, צחוק זה בריא, זה טוב, אבל תגיד לי את האמת, הוא, למה באת אליי? מה אתה צועק? מה אתה מחפש אותי? אמרו לו, כבר עליתי לך. אמרו לו, מה עלית לי? תעלה תשובה רצינית. אמר לו, אני באתי אליך בשביל הכפתורים של הבן שלי, שתתפור אותם ותחזק אותם. לא כמו דבר, אתה צוחק עליי, בוא אני אראה לך במפעל שלי. לקח אותו, סיימו במפעל, לא אותו עובדים, מעילים, מוציאים. ואז הוא קיבל אחד העובדים, קח את הקרבי של הרב, תחליף לו כפתורים חדשים. 5 דקות, כפתורים חדשים, מבריקים, חוזרים. אמר לו, כבוד הרב, אחרי שראית את העוצמה שלי, את העוצמות שיש לי, נו, למה באת אליי? אמר לו, כבר עניתי לך. אמר לו, ריבונו של עולם, מה ענית לי? תגיד את האמת. אמר לו, כפתורים יוצאים מכפתור, באתי אליך בשביל הכפתורים, פידרת איזה כפתורים, תודה רבה, שלום להתראות. הוא התחיל לכעוס. אמר לו, כבוד הרב, תגיד לי את האמת. אמר לו, אמרתי לך את האמת, עוד פעם, בשורה, צעקות. אמר לו, טוב, לך לשם. יצא רבי חנן וסרמן, הלך למקום שלו. למחרת מהבוקר מוקדם, הטלפון מצלצל בבית מלון. מחפשים את רבי אלחנן וסרמן. קוראים לו, מה קרה? פיליפ, מה המפעל? אמר לו, פיליפ, מה קרה? אתה לא ישנת? מה, ג'קו, אתה מתקשר אליי? אמרו לו, באמת זה ישן לי, כל הלילה אני חושב, למה באת אליי? ואף כאן באת. תבוא לי כפתורים, כבוד הרב, אני רוצה עכשיו תגיע המונית ספיישל, תגיע אליי, ספר לי, למה באת אליי? אמר לו, טוב, אני אבוא אליך. הרב לוקח מונית, נוסע אליו, מגיע, ואז הוא נכנס לו, נכנס לחדר שלו, אפילו אמר לו, תשמע, כל הלילה לא ישנתי. חשבתי, למה אתה הגעת אליי? מה רצית ממני? ולכן אני רוצה שתעלה לי תשובה ברורה. אמר לו, כבר עניתי לך, אני באתי אליך בשביל הכפתורים, תפרת לי את הכפתורים, שלום, תודה רבה, ברוך תהיה. אמר לו, כבוד הרב, אני יודע שהרבנים
באים לאמריקה לסוף כסף. תגיד לי, מה אתה צריך? אני אתן. אני לא בא, אמרתי לך, לא באתי בשבילך בשביל הכסף, באתי בשביל הכפתורים. אמר לו, כבוד הרב, אני אעשה איתך דבר שבחיים לא עשיתי. הנה פנקס צ'קים, הנה עד, תרשום איזה סכום שאתה רוצה לישיבה, ואני חותם. אבל כל זה, אחרי שתגיד לי את האמת, למה באת אליי? אמר לו, אני שמח מאוד על הרצון שלך, אבל אני אגיד את התשובה האמיתית. באתי אליך בשביל הכפתורים שתסגר אותך. הוא שמע את הדברים, התעצבן, אמר לו, אתה לא רוצה, אתה מפסיד עכשיו תרומה ענקית. לא, תודה רבה, כל טוב לתרום. אבי לחנן רזרמן יורד, הוא רוצה לעצור מונית, להזמין מונית, פתאום בעל הבית שואל, תופס אותו, אמר לו, אתה לא הולך, מכניס אותו מהחדר, סוגר, נועל את החדר, אמר לו, כבוד הרב, אתה לא יוצא מהחדר, עד שאתה אומר לי, למה באת אליי לפה? מה אתה צריך? אמר, אבל עניתי לך, אמר, כבוד הרב, אתה ילד קטן, אתה צוחק עליי, למה באת אליי? כפתורים, עוד פעם כפתורים. אמר לו, מיסטר פילי, אני רוצה לומר לך דבר משהו. אתה יודע מה המרחק בין האדמה פה לרקיע? אמר לו, לא יודע, אמר לו, אני לא בחגיגה, הוא אומר, 500 שנה. אמר לו, טוב, מה זה קשור? אמר לו, תשמע, ובין רקיע לשבעה רקיעים, בין רקיע לרקיע 500 שנה, חג שם חיות הקודש, אופנים, בין המלאכים, עוד 500. אמר, זה לא אור שנה שלא תגידו, זה שנות אור, דיינו, עשרות אלפי שנות אור, יש מכיסא הכבוד עד לפה, עד לאדמה. אמר, כבוד הרב, מה? אמר, אני לא מבין אותך, פיליפי, איך אמרו רב, אבל חנב לעשות. אמר, אני לא מבין אותך, שאני צריך לקרוא כמה אלפי קילומטרים, אומר לך שבאתי כמה אלפי קילומטרים באונייה, בספינה, מרוסיה, בשביל כפתורים, אתה לא מקבל, אני מתעצבן, וכועס עליי, לא נכון. שהנשמה שלך ירדה עשרות אלפי שנות אור, ירדה מלמעלה למטה בשביל כפתורים, על זה אתה מוכן לקבל? על זה אתה מאמין? הוא קיבל בום, חשמל. הוא אומר, כבוד הרב, אתה צודק, הנשמה שלי יצאה לכפתורים, אני כל היום עם כפתורים, כל היום עם המעילים. אמרו, בשביל זה ירדה הנשמה שלך? אמרו, כבוד הרב, תכלס, מה אני צריך לעשות? אמרו, תקל את המעשים שלך, מה זה? רק בכיפור אתה מגיע בית כנסת יהודי של כיפור? אמרו, כבוד הרב, אתה נשאר פה, לא חוזר לרוסיה. עד שתסדר לי מלמד, אני כבר שכחתי את הגיל שדה הנקודה, אני רוצה לחזור בחזרה. תסדר לי מישהו שלמד איתי, תלמד איתי גם אתה, עד שאני אעזור. הרב שהיה שם עוד חודשיים, לימד אותו, סידר לו חמודתו, אותו יהודי חזר בתשובה שלמה, ואז חנן וסרמן כבר לא יצא להגיע יותר לאמריקה. הוא היה שולח לו ישר מאמריקה לרוסיה בשביל הישיבה שלו. אבל המסר הוא שהנשמה שלנו לא ירדה לעולם הזה בשביל כפתורים. אבל פה זה עולם העולם, וכל אחד מהעניינים שלו. ודאי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל העולם. אומר הירושלמי, שאם אתה נורא דבר, פרי בעולם ולא נהנה ממנו, מתחייב על זה. למה? היית פרי יפה, תהנה ממנו. תראה את הכוח של הקדוש ברוך הוא, את העוצמה של הבריאה שלו. הנה חילמי. אבל כל הדברים האלה אמצעים להגיע לתכלית. וזה חג הסוכות מלמד אותנו שהעניין של להיות ארעי, להיות רביעי, העוצה מדירת קבע ותלך לדירת ארעי. ושאדם מבין את הדבר הזה שפה זה לא קבוע, מלא יהיה שמח, ועל ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. אומר הבעל שם טוב, רבי ישראל הבעל שם טוב על הפסוק, כי בשמחה תצאו ובשלום תובלו. כי בשמחה תצאו, אומר רבי ישראל הבעל שם טוב, על ידי השמחה תצאו מכל הצרות. אדם יהיה שמח, רואה ישועות. וירד השם, שתזכו אתם ואנחנו רובת ישראל לראות ישועות, אמן, כן יהי רצון. ונזכיר ירד השם, עכשיו שרק את השם, עכשיו אתם מים בססון, ממעייני הישועה, בזמן של ישועה, נזכיר לגאולה כבר במהרה בימינו, אמן, כן יהי רצון.